מאז שאני זוכרת את עצמי, ילדה מאוד קטנה, הייתי ילדה מאוד מאוד סקרנית, שמאוד מאוד התעניינה בכל הדברים שקרו סביבה. הייתה בי איזושהי תשוקה, רצון לדעת את ההסבר לדברים. אני זוכרת את עצמי כילד קטן גוף, ביישן, מופנם, אבל הרבה הרבה סקרן. אבא שלי סיפר שאני פירקתי כל דבר שהגיע לידיים. ילדה שאהבה מה שהיה לבית הספר להציע, מאוד מאוד פעילה בתנועת נוער. יחד עם זה הייתה לי עצמאות מחשבתית שינקתי אותה מהבית. לפני 20 שנה סיימתי את בית הספר למנהיגות חינוכית של מכון מנדל. אני לוקחת איתי מהתוכנית את העקרונות של ניהול על פי ידע, קבלת החלטות על סמך כמה שיותר מידע, דליברציה וחשיבה והתייעצות עם כמה שאפשר יותר גורמים. פגשתי קבוצה מאוד איכותית של אנשי חינוך ואנשי חברה. בנוסף, הצלחתי לרכוש הון אינטלקטואלי מדהים שלא היה לי קודם. שני דברים אלה בעצם עוזרים לי היום לעשות תכנון יצירתי ולעבור בין בעצם ממסד קשה, נוקשה ומורכב, לבין תרבות לוקלית שנמצאת במעבר. אחד הדברים שתמיד דנו בו ועסקנו בו ודיברנו עליו היה חזון. בעיניי החזון הוא היכולת לבנות איזושהי תמונת עתיד מאוד ברורה, בהירה וקוהרנטית, ובו בזמן גם מספיק מעורפלת, כדי שניתן יהיה כל פעם לחדש אותה ולהתקן אותה. לקחת כמה שאפשר יותר זמן לפני עיתוי ההחלטה שאני אמורה לקבל, כדי שיהיו לי תמיד כמה שיותר נתונים. אני חושבת שמכון מנדל מבחינתי הוא אחד המקומות שמהווים דוגמה חיה למושג מצוינות. במסגרת תפקידי כממונה על החינוך הדרוזי והצ'רקסי בישראל, אני אחראי על שני המגזרים מגיל 3 עד כיתה י"ב, וכולל אקדמיה. לצלי טכניון למשל, הוא פרויקט שאנחנו מביאים 100 תלמידים מכל בתי הספר לטכניון, ללמוד מתמטיקה, פיזיקה, פסיכומטרי, איך ללמוד, מצד שני לחבר אותם לזהות הלוקלית הדרוזית שלהם. הזהות הדרוזית, בשילוב עם המדע של העולם הגדול, הם הפתרון, מצד אחד לאותם תלמידים ספציפיים, מצד שני זה יביא להשפעה מעגלית על כל החברה, ונבנה אתוס של דרוזי חדש. כיום אני מנהלת את אגף רוח וחברה במזכירות הפדגוגית במשרד החינוך. אנחנו מובילים באגף את הנושא של שילוב ערכים בהוראת תחומי הדעת, בצורה שמשמעותית לחיים של התלמידים, פיתוח למידת חקר וחשיבה ביקורתית, ושילוב בעבודה ובראייה של כלל תחומי הדעת שנמצאים אצלנו באגף. אחד הפרויקטים היפים, מחוללי השינוי, העמוקים, המהותיים, שלאט לאט הבשילו ובשיתוף עם הרבה מאוד שותפים וחברים טובים, הם מרכזי מצוינות. ומרכז מצוינות מביא לידי ביטוי תפיסת עולם מאוד עמוקה, שבכל ילד ובכל ילדה יש ניצוץ. באיזו זווית להחזיק? שזה לא משנה. לא משנה? עד שאת מגיעה לשפיכה בניין. יש נקודת חוזק. שחובה עלינו כאנשי חינוך לגלות את אותה נקודת חוזק, לגלות את אותו ניצוץ, לא מספיק לגלות אותו. אתה צריך להוביל את אותה ילדה, להוביל את אותו ילד, מהרמות הנמוכות ביותר עד לרמות הגבוהות ביותר.